לך כל הסיפור הכל כך מורכב הזה, גם הפציעה וגם השבי הארוך כל כך. אתה רואה פתאום בחדשות לפני כמה ימים חבר'ה אחרים שנלחמו שם סוחבים טנק מתוך מקום שצריך לומר שהוא גם אתר הנצחה לחללים שנפלו. ראית את זה בטלוויזיה? איך נודע לך בעצם שזה קרה? אני הייתי בין הראשונים שקיבלתי את הטלפון הזה. הודיעו לך שזה קורה? הודיע לי יעקב סלבן. מה עובר עליך באותו רגע? מה המחשבה? תראי, אני לא האמנתי. לא האמנתי. חשבתי שהצבא הישראלי או הצבא האמריקאי, הם מתאמנים ביחד, אולי הם זקוקים למטרות, משהו, אולי גונבים לנו משהו שאפשר לעצור. זאת אומרת, לא חשבת שאנשי המחאה נגד הרפורמה, לא, זה הצעה שהם עושים? לא, שום דבר, דבר כזה, בכלל לא, מעשה נבזי כזה, זה לא עולה לך לראש על הבוקר. ואני אמרתי ליעקב סלבן, החבר שלי, שאחראי על התחזוקה של הטל הזה. כן. אני אמרו לו, תראה, תתקשר למשטרה, אולי, או שיכול להיות שהצבא, משהו. אז הוא אומר לו, זה בסדר, אני נוסע עכשיו למועצה האזורית, אני הולך להודיע להם על הטנק שנלקח מכאן. כן. אז הוא מגיע לשם, מתברר אחר כך, יותר מאוחר, אני אחר כך לא קיבלתי שום דבר, שום מידע, שום דבר, okay. עד לשעות הצהריים. אז פתאום אני רואה, מצאו את הטנק הזה בגדות, בצומת גדות. מה עושה הטנק הזה? הגיע לשם, הם גם הרסו אותו בצדדים, כמה תאים וזה. אז זה מתברר, האנרכיסטים האלה, כנראה שאין להם אלוהים, הם פשוט לא יודעים מה זה אנדרטאות, הם פשוט סך הכל מתברר שהיו קצינים בכירים, זה העיקר, אבל מודעות לאנושיות לא הייתה להם. מה התחושה כשהם אומרים, אנחנו לחמנו, זה שלנו, התחושה היא גם אני? אני יכול להגיד דבר פשוט, כן. אני יכול להגיד דבר פשוט, אני הצלתי אותך. כי למפקד הטנק שלי, לקצינים האלה, חלק שהיו שם, אני לא מכליל את כולם, כן? לפחות לאחד מהם, אני יכול להגיד שאתה חי בזכותי. וואו. בזכותי, אני הצלתי אותך. אני הצלתי אותך. דיברת איתם? עם חלק מהם אחר? לא, אני לא, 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 פשוט, החבר'ה, אנחנו פשוט ניתקנו מגע. ניתקנו מגע עם כל האנשים האלה, מהאנרכיסטים האלה. תעשו כל דבר אחר, כל דבר, יש גם דרך. לא בצורה גסה כזאת, שאתם הורסים איזו מרכז מורשת כזה, כן? של אתר ההנצחה שלנו. ואתה אומר שהיה אחד בכל זאת שביקש סליחה. כן, אחד שביקש, אבל הוא לא היה שייך לשם. אוקיי. הוא הגיע, הוא הרגיש, אחרי שהוא קרא את כל הדברים, הוא הרגיש צורך. הוא היה ממרכז הארץ, התקשר אליי, ואומר לי, איציק, תשמע, אחרי שקראתי עליך, קראתי על החבר'ה שלך וזה, אני חייב לעשות משהו כדי לבקש סליחה ממכם. לא משנה בשם מי, אבל אני מרגיש צורך לבקש סליחה. אני לא מהכוח הזה, עניינים, אבל כן. אני מרגיש צורך. מה אתה אומר? אני אבוא לשם עם איזה שלט שכתוב עליו סליחה וזה, זה יפריע לך משהו? אני אומר לו, לא, ההפך, דווקא אני רוצה, תבוא, באמת... אני אצרף אליך. הרגשת התחושה של בוודאי, פיוס? כן, בוודאי. אדם, הוא גם כן סגן אלוף, ענייני וזה, אבל תבוא. ואחד החברים שלי הציע, יש לי יונים, בואו נפריח יונים. ובאמת הפרחנו שני יונים, עמדנו ביחד שמה, אשתי הייתה שמה, והצלמנו. וזה כמובן שהרגיע אותי. אני כמובן, אני אומר לאנשים הנאלחים האלה שפשוט מנסים למצוא כל מיני דרכים כדי למשוך תשומת לב. מה חסר? הייתם עם דרגות כל כך בכירות, כל כך בכירות. איפה התשומת לב שלכם, עליהם, עליכם? כנראה שהייתם מאפסים, לא הייתם, לא, לא, לא מתאימים לכם הדרגות האלה, צריך להוריד לכם את הדרגות האלה פשוט. ופשוט החיילים הפשוטים עשו את העבודה, אתם את הדרגות הקצונה שלכם קיבלתם על חשבון החיילים. אני
מתלבט להגיד, אם הפקרתם אותנו פשוט. זה מה שאני יכול להגיד. עכשיו הבנתי עם מי יש לי עסק. ואני לא אוהב את זה, ואני, איך אני יכול להגיד, אני שונא אתכם, זה הכל. אולי? תורידי. אוקיי. יצחק נגרקר, לוחם לשעבר. השאיפה הכי גדולה שלי הייתה לחזור לרמת הגולן, להקים בת הבית שלי. זה כדי שאני אהיה קרוב לאתר. את יודעת שחבר'ה שלי קוראים לי מזוכיסט. זה לא מה מזוכיסט. כי אני עבדתי בתעשייה, מפעל בת של תעשייה עברית, הייתי מנהל הבטחת איכות. בבוקר, בשעות הבוקר, הייתי נוסע לכיוון המפעל שלי, ובצד שמאל שלי, תל צעקי. אחר הצהריים כשאני חוזר, בצד ימין שלי, תל צעקי. ואני היחיד שהגעתי לשם. אני יכול להיות מתוך נכונות, לשמור על המקום הזה, שתהיה מודעות. אתה יודע כמה הרצאות אני נותן על המקום הזה, מה עשו החבר'ה פה, עניינים ודברים כאלה. אני זה שהצלתי אותם, כן? אבל לפחות להראות את הדוגמה האישית, את האכפתיות לחיילים. אני חבשתי במהלך המלחמה, עברו אותי טנקים, הצלתי את ה-30 חבר'ה האלה עם התושייה שלי, כן? אני, תראה, אני לא אומר שאני צריך להיות שחצן עם זה, כן? אבל עשיתי את זה. אז אתם עושים דבר כזה, למה אתם לא חושבים שאני הייתי, זה שעשה היה בתוך המכילה, בתוך הבונקר, כן? ואני יצאתי. אז אתה לא חושב מה אני חושב, מה אני מרגיש? אז דיר בלק, תשמרו, אז האתר הזה חייב להישמר, והגיע הזמן גם לשפר אותו. אנחנו מקווים שמפה תהיה קריאה. יצחק נגרקר, תודה רבה על הסיפור הזה. עד כאן, ערוץ טוב, מוזמנים לצפות בנו באתר, להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה, להתראות.